היי, מה קורה? כן, אוקיי, זה סרטון קצת unusual, כנראה. אני משחק ביורוטראק סימולטור 2. חשבתי בוא נעשה את הסרטון הזה בסגנון של אולי חלק מהצופים הוותיקים זוכרים את זה שהייתי עושה ב-2016, סדרה שנקראת מטיילים באירופה, שאני משחק ביורוטראק סימולטור 2 ותוך כדי מדבר על כל מיני נושאים כאלו דברים שפשוט רצים לי בראש. או נושאים מעניינים, לכאורה, אני לא יודע כמה זה היה מעניין, אני חושב שזה לא היה כל כך מעניין, לדעתי לפחות. אבל אמרתי, בוא נעשה את הסרטון הזה בסטייל של מטיילים באירופה. אולי אם זה יצליח, אז אתם יודעים, אני אעשה עוד אחד כזה, ואז ממש נחזיר את הסדרה לחיים, כי זה משהו שרץ לי בראש כבר הרבה זמן. גם אנשים שאלו אותי על זה כבר לא מעט פעמים, על הנושא של מטיילים באירופה, אז אולי זה זמן להחזיר את הסדרה הזאתי. אולי זה זמן להחזיר את זה. גם פודקאסטים זה משהו שהפך לפופולרי בשנים האחרונות, אז אולי סדרה של פודקאסטים זה משהו שיכול לתפוס. עכשיו הקונספט שלי הוא טיפה שונה, אני לא רק מדבר, אני גם תוך כדי משחק יורוטראק. אני גם חושב, אם אני הולך להחזיר באמת את הסדרה הזאת ואני באמת אעשה עוד פרקים של זה, אני גם אשנה את השם של זה למטיילים באירופה, כי אני חושב שמטיילים באירופה מגביל אותי. מן הסתם עם שם כמו מטיילים באירופה אני יכול לשחק רק יורוטראק סימולטור 2 או יורוטראק סימולטור 1 אם אני ארצה. אבל אם נגיד אני אחליט שאני רוצה לקנות אמריקן טראק סימולטור ולעשות שם פרק או לא יודע לשחק במשחק אחר של נהיגה, אז לכן השם מטיילים באירופה לא כל כך יתאים, וזה למה נגיד אני חושב אולי ללכת עם משהו כמו שיחת חולין. זה שם שרץ לי בראש. כאילו הרעיון הוא שתוך כדי שאני נוהג, אז אני גם מדבר איתכם על נושאים, אז זה כמו שיחת חולין כזאתי. אני חושב שזה מתאים יותר, ששם כזה מתאים יותר לסדרת פודקאסטים שבה אני תוך כדי גם משחק משחק נהיגה, תוך כדי שאני מדבר, ובעצם תוך כדי שאני מדבר אני גם באינטראקציה עם העולם. עם המשחק עצמו, וכפי שאתם, אם מי שמשחק יורוטראק בטח שם לב שכמות הטראפיק פה היא קצת גבוהה יותר מהרגיל, זה כי אני הוספתי מוד של טראפיק, שיכול לעשות לנו פה חיים מעניינים, זה יכול לגרום קצת לפקקי תנועה ובעיות, הוא לא הכי סטייבל בעולם, אבל אנחנו נזרום איתו, נראה כמה, נראה, מה, מה, נראה לאן אפשר להגיע עם המוד הזה, נראה מה המוד הזה יעשה לנו פה, אם הוא יעשה לנו יותר מדי צרות או לא. לא חושב שהוא יעשה יותר מדי צרות, אבל הוא כן יכול לעשות קצת בעיות עם פקקי תנועה ודברים מהסוג הזה. בכל אופן, מה שאני רוצה לדבר עליו בסרטון הזה, אנחנו נתחיל כבר לנסוע תוך כדי, כי אני סתם מורח פה יותר זמן בחנייה ויש לי דליברי לעשות כך או כך, אז אנחנו נצא לדרך. רוצה לדבר על הערוץ שלי. אני רוצה לדבר על הערוץ שלי, כי אני לא יודע לאן לקחת אותו. אני רוצה לדבר איתכם על הנושא הזה, כי אני מרגיש ש... זה משהו שיושב לי כבר הרבה זמן. כוסוך טוק, אבל למי אתה מחכה? למי אתה מחכה? זה היה אור ירוק, רק עכשיו זה התחלף לאדום. למי חיכית? למי חיכית? חתיכת נהג סקודה מעצבן. אני שונא נהגי סקודה. גם בארץ וגם ביורוטראק. אני פשוט שונא נהגי סקודה. פשוט שונא נהגי סקודה. היא מלא. אי מלא, איזה כאב ראש, והנה עכשיו הוא גם בורח באור אדום, פשוט מדהים, פשוט נהג סקודה מן השורה. אוקיי, אז מה שרציתי לדבר עליו זה על הערוץ. זה שהערוץ שלי מת, זאת עובדה שאי אפשר להתווכח איתה, לצערי, הערוץ שלי מת בין מתים, אני לא יודע, אפשר להגיד עליו קדיש. הערוץ שלי מת. בואו נהיה אמיתיים, כמות הצפיות ממש לא מייצגת את כמות הרשומים. כאילו, יש לי 8,400 רשומים בערך. כל סרטון שאני מעלה מגיע בערך ל-300 צפיות, 400 צפיות, 800 צפיות אם זה סרטון GTA. לייבים ממש לא מייצגים את כמות הרשומים שיש לי. אני כל הזמן גם מקבל על זה הערות כשאני עושה לייב. מה זה, איך יש לך רק 8,000 רשומים? כאילו, לא רק. איך יש לך 8,000 רשומים אבל אתה מקבל רק 3 או 5 צפיות בלייב? זה כאילו...
אני יודע שהערוץ שלי מת, אתה לא צריך לבוא ולזרוע לי מלח על הפצעים, בחייאת דינק. ואתה חושב שכאילו אנשים באים ושואלים את זה, חושבים שזה לא מעצבן אותי. מי אתה חושב שזה מעצבן אותי? זה מאכזב אותי שהערוץ שלי לא מצליח. זה מאכזב אותי... בעיקר העובדה שפעם הערוץ שלי דווקא כן היה באיזשהו... אתם יודעים, התקדמות. עד 2017, עזבו עד 2017, עד תחילת 2018 הערוץ שלי היה כל הזמן במגמת עלייה. היה כל הזמן במגמת עלייה. כל שנה הייתי מכפיל את מספר הרשומים שלי. באמת. אם נגיד, אני לא זוכר בדיוק, אבל אם נגיד בסוף 2016 היו לי 3,000 רשומים נראה לי, משהו כזה. אז בסוף 2017 כבר היו לי 6,000 רשומים, או למעלה מ-6,000 רשומים. קיצור, הבנתם את הרעיון. כל שנה הייתי מכפיל את כמות הרשומים שלי, ואז ב-2018 משהו פשוט קרה, פשוט הפסיקו לעלות רשומים, זה פשוט התחיל לעלות בצורה מאוד איטית. Oh my God, הנה אנחנו נתקענו בפקק. אנחנו נתקענו בפקק שלא ייגמר בחיים. אוקיי, במקרים כאלה, מה שאני אוהב לעשות, אני אוהב פשוט להתרחק מהאזור, זה למה אני משתמש בדבלופר קאמרה, אני אוהב להתרחק מאוד מאוד מהאזור, לתת לכל הטראפיק להיעלם משם, שיעשה דיספאון, ואז כשאני חוזר, הכל פורק, ואז אני יכול להמשיך את הנסיעה. המוד, עוד פעם, כמו שאמרתי מקודם, הוא יכול לתת לנו, הוא יכול לגרום לקצת בעיות, אבל אם זה קורה, יש דרכים לעקוף את זה. מקסימום, אם אני אעשה עוד סרטון כזה, אני אוריד את המוד לפעם הבאה, כדי שלא יהיה לנו את הבעיות האלו למיניהם. על... איפה הייתי? הייתי בקשר ל... וואי, הנה, נקטע לי חוט המחשבה. איזה קטע. איזה בסה, נקטע לי חוט המחשבה. דיברתי על זה שהערוץ שלי לא מצליח, נכון, דיברתי על זה שכל שנה הייתי מכפיל את כמות הרשימים שלי. ואז בתחילת 2018 הגעתי ל-8,000, נראה לי, לא, אז הגעתי ל-7,000, הייתי ב-7,000 ומשהו, וזה פשוט עצר. פשוט רשומים, הפסיקו לעלות סאבים, הפסיקו, זה עלה בקצב מאוד מאוד איטי. ואז הגיע ל-8,400, וזה פשוט נעצר שם, ועכשיו אני פשוט תקוע ל-8,400 כבר נצח, ואני הפסקתי לספור. מרוב שאני תקוע הרבה זמן כבר על 8,400, הפסקתי לעקוב אחרי מתי הגעתי ל-8,400, זה פשוט, אני לא יודע מה קרה. זה פשוט קרה, הערוץ היה במגמת עלייה איטית אבל יציבה, ואז זה פשוט נעצר. זה פשוט נעצר במקום, זה לא שרשומים התחילו לרדת, וזה לא שרשומים המשיכו לעלות, זה פשוט עצר. זה כאילו באיזשהו לופ הול כזה של אני מעלה סרטון, יורדים איזה 10 סאבים, 20 סאבים, ואז אני לא מעלה איזה 3 שבועות, וה-20 סאבים האלה, 10 סאבים, 20 סאבים, כל מה שירדו, זה פשוט חוזר. ואז אני מעלה עוד סרטון, עוד פעם יורדים 20 סאבים, ואז עוד פעם אני מעלה סרטון, לא, ואז עוד פעם אני לא מעלה כמה שבועות, ואז חוזרים ה-20 סאבים האלה. אני מעלה סרטון, יורדים סאבים, ואז אני לא מעלה עולים סאבים. מוריד, כי מעלה יורדים, הבנתם את הכוונה, אני מעלה יורד סאבים, אני לא מעלה עולים סאבים. אבל גם רק שלב מסוים, לא עולים סאבים עד אינסוף, אחרת הייתי פשוט מפסיק לעלות, פשוט הייתי נותן לסאבים לעלות, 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 הייתי עומד כבר על איזה 100,000 היום, אם ככה. אבל הבנתם את הכוונה, אני תקוע באיזשהו לופ רול, הערוץ תקוע באיזשהו לופ של... אני מעלה סרטון, יורדים רשומים, ואז אני לא מעלה תקופה, חוזרים הרשומים האלה. וזה עוצר שם. עכשיו, אני לא יודע אם זה בג במערכת של יוטיוב, ובעצם כמות הסאבים שונה, או שבאמת יש לי 8,400 רשומים, ופשוט קורה איזשהו משהו מוזר, שכל פעם שאני מעלה סרטון, 10 אנשים רואים שהעליתי סרטון, ואז הם כזה, נכון. זה סליק, נכון? אני לא צפיתי בו כבר שנים, בואו נוריד לו סאב, ואז 10 אנשים מורידים סאב. ואז 10 אנשים מוצאים, לא יודע, את אחד הסרטונים הפופולריים שלי, כמו נגיד, לא יודע, Who's Your Daddy לדוגמה, שזה אחד הסרטונים הכי פופולריים בערוץ שלי, או לא יודע, הסיקור שעשיתי על הלוג'יטק G29, שהוא גם סרטון מאוד מצליח שעשיתי לפני שנים, אז הם כאילו רואים את הסרטון הזה, ואז הם נרשמים לערוץ, ואז זה כאילו 10 סאבים חוזרים. ואז אני מעלה עוד סרטון, ואז עוד פעם 10 אנשים מורידים סאב, ו... אופס, נתקעתי במישהו. הייתי צריך לזדוק את המראות.
סורי אבאוט דאט. הייתי מרוכז מדי ששכחתי לבדוק את המראות. זה מעצבן אותי שאני צריך כל פעם עם העכבר להזיז את זה. אין לי... אני צריך לסדר איזה איי טראקר או משהו שאני אוכל לסובב את הראש ואז זה מסובב את המצלמה או משהו. אני לא יודע. צריך לעשות איזה משהו עם זה. אז אני לא יודע באמת מה הסיבה שאני תקוע בלופול הזה, אם זה באג או שזה באמת בגלל שאנשים מורידים ושמים סאב ואז אני פשוט עומד במקום. אבל זה פוגע, זה פוגע במוטיבציה. זה פוגע במוטיבציה שאתה רואה שהערוץ שלך פשוט תקוע במקום בלי לזוז לשום מקום. אני הייתי רוצה לפחות להגיע ל-10,000 רשומים, באמת. לפחות להגיע ל-10,000 רשומים, לפחות להגיד, הנה, הגעתי לכמות רשומים של 5 ספרות, לפחות להגיע באמת, 10,000. אני לא מבקש יותר מדי, לפחות 10,000, אני באמת לא יודע להסביר את זה, וזה פשוט... זה פשוט מאכזב אותי, כי אני... אתם יודעים, זה גם מחשבה כזאת שעוברת, פשוט תשכח מיוטיוב, עזוב את זה. עזוב את זה. תקדם מעלה, יש עוד דברים, תמצא משהו אחר, תמצא new hobby. מצד שני, יש לי כל כך הרבה רעיונות שאני עוד לא מימשתי, כל כך הרבה רעיונות לסרטונים שאני רוצה לעשות, דברים שעוד לא נעשו בארץ בתחום שאני עוסק בו בערוץ, התחום שלי זה racing games, אוקיי? באמת, אני... חולה על משחקי מרוצים. אני נושם משחקי מרוצים, אני נושם מכוניות, אני מת על מכוניות, אני מת על התחום הזה. יש לי בעיה עם ה-car culture בארץ, זאת אומרת, עם ה-real life car culture. לא מדבר על משחקים, גם עם משחקים יש לי בעיה. יש לי בעיה עם זה שפורצה זה המשחק היחיד שמקבל פה איזשהו representation, ושהמשחקים היחידים שאנשים משחקים זה CarX, Assetto Corsa ופורצה, בעיקר פורצה. זה כבר נושא אחר לחלוטין. הבעיות שיש לי עם הקהילה, בין אם זה בחיים האמיתיים ובין אם זה במשחקי מחשב, זה כבר נושא אחר, הבעיה שיש לי עם הקהילה בתחום הזה. אבל אני חולה על התחום הזה, אני חולה על התחום של מכוניות, אני חולה על התחום של משחקי מרוצים, אני מת על זה. יש לי כל כך הרבה סוגים של משחקי מרוצים, כל כך הרבה סרטונים שאני רוצה לעשות על כל כך הרבה סוגים שונים של משחקים, ישנים וחדשים כאחד. אני רוצה, הייתי מת לעשות סרטונים על טסט דרייב סולר קראון שאמור לצאת השנה, או לעשות סרטונים על Need for Speed שכנראה אמורים להכריז עליו במהלך המשך השנה ואמור לצאת לקראת סוף השנה, כי יש על זה יותר מדי דיבורים וזה כבר אושר שהמשחק נמצא בפיתוח. ובואו נהיה אמיתיים, משחק Need for Speed חדש יגיע, EA לא יהרגו את הסדרה הזאת. וזה לא... וגם משחקים ישנים, אתם יודעים, זה שמשחק ישן לא אומר שהוא משחק גרוע, ויש הרבה משחקי מרוצים ישנים שהם חלקם טובים יותר, חלקם קצת פחות, אבל הייתי רוצה לעשות עליהם סרטונים, בין אם זה משחקים קצת יותר מוזרים כמו Street Racing Syndicate, שהוא משחק קצת מוזר, אבל אני חושב שהוא יכול להיות מאוד משעשע לעשות עליו תוכן. או סרטונים על משחקים אחרים כמו Midtown Madness, וכאילו ככה לתת קצת את ההיסטוריה. אתם מכירים את המשחק מידנייט קלאב? מי שמכיר את סדרת משחקי מידנייט קלאב של רוקסטאר גיימס, הסדרה הזאת התחילה ממיטאון מדנס, אוקיי? הסטודיו פיתח את מיטאון מדנס 1 ומיטאון מדנס 2, ואז רוקסטאר קנו את הסטודיו והפכו אותם לרוקסטאר סן דייגו, ואז הם יצרו את מידנייט קלאב 2 ואת מידנייט קלאב 3 ואת מידנייט קלאב LA, וזה כאילו... זה דברים שאני רוצה לעשות עליהם תוכן ולדבר על זה, בערך כמו שעשיתי נגיד על סרטון על ההיסטוריה של סדרת פלאט אאוט, שדיברתי על ההיסטוריה של סדרת פלאט אאוט, מי אלו בגבר, מאיפה הסדרה הגיעה, מה השתבש באמצע, מה קרה עם ה-IP, לאן הוא הגיע, מה מימו. הייתי רוצה לעשות סרטונים על עוד סדרות משחקים ועל עוד משחקים ועל הסיפור שלהם ולבקר אותם ולהגיד מה יש להם, או אפילו סרטונים קומדיים על משחקים שהם מהיותר מטופשים, לא יודע, אולי... לא יודע, נגיד יש את המשחקים
אלה שנחשבים יותר בדיחה, כמו פלאט אאוט 3, או סופר סטריט דה גיים, או פאסט אנד פיוריוס קרוס רודס, ועושות עליהם כל מיני ביקורות הומוריסטיות כאלו, על כמה שהם גרועים ועל כמה שהמשחקים האלה מעצבים. וזה לא רק הדברים כאלה, נגיד, עוד רעיון שרץ לי בראש זה לעשות סרטון טופ 10, אני יודע, סרטוני טופ 10 זה בדרך כלל קרינג' אחד גדול, אבל לא יודע, טופ 10, 10 המכוניות ההזויות ביותר שנסעתי בהן במשחקי מחשב. אני שיחקתי המון משחקי מחשב, אני יכול להכניס שם כמה רכבים מאוד מטורפים שנסעתי בהן במשחקי מחשב, בין אם זה הטווין מיל בפורצה הורייזון 5, שזה הזוי בפני עצמו שהטווין מיל זה בכלל דבר בפורצה הורייזון 5, לבין אם זה הפלאט מוביל מפלאט אאוט 2, לבין אם זה, אני לא יודע, אני אזרוק עכשיו, אני לא יודע, אני אנסה עכשיו שנייה, אני אנסה להוציא איזשהו רכב מהראש, ה-SRT Tomahawk X מגרן טוריזמו 7, ה-SRT Tomahawk X זה גם רכב מאוד מטורף, אז כאילו, אתם יודעים, לעשות סרטון כזה על טופ 10, 10 המכוניות הזויות ביותר שנסעתי בהם במשחקי מחשב, אתם יודעים, לעשות סרטונים מהסוג הזה, מאוד מאוד הייתי רוצה לעשות סרטונים על המון סוגים של משחקים, ישנים וחדשים ובהמון תחומים שונים. הייתי מאוד רוצה להצליח להרחיב את החשיפה של התחום הזה. התחום, הרייסינג ז'אנר הוא ענקי, הוא הרבה יותר מפורצה הורייזון שמציע בעצם טיפה מכל דבר, בין אם זה מרוצי שטח, מרוצי רחוב, מרוצים, לא הייתי אומר ריאליסטים, אבל אתם יודעים, באיזשהו מובן אתם יודעים, יש שם את כל הנושא של הרייסינג ליין וזה, או לא יודע מה, כאילו הייתי רוצה משהו שהוא יותר, הייתי רוצה לחשוף את הקהילה ליותר מפורצה, אסטטו וקאריקס, כי כולם או מתעניינים בדריפטים, או בפשוט לזרוק כמה שיותר כוח לתוך הרכב. זה עוד פעם, זה עכשיו אני כאילו נכנס לתוך הבעיות שלי עם הקאר קולצ'ר בארץ, שכל מה שמעניין אנשים זה רק דריפטים ודרג. אין לי בעיה עם דריפטים ודרג, באמת. אין לי בעיה עם דריפטים ודרג, זה לא משהו רע. אבל זה מעצבן אותי שזה הדבר היחיד שמעניין אנשים בארץ, שזה רק דריפט ודרג. זאת אומרת, או שכולם רק רוצים דריפטים, אני גם שמתי לב לזה. יצא לי כמה פעמים, נגיד, יש את הסרבר דיסקורד של הפורזה קלאב אייל, הנהג שלי מתחיל להתעייף, יש את הסרבר של הפורזה קלאב אייל, או שיצא לי להסתובב בכמה סרברים של דיסקורד רנדומליים, ולא יודע, וכל פעם שהייתי שם, שהייתי משחק באיזשהו משחק של מרוצים, והיו שואלים אותי על המשחק, אז ישר זה היה מסתכם ב, יאללה, תן איזה דריפט, יאללה, תעשה איזה דריפט, תן לנו דריפטים, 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 דריפטים. כל היום זה רק דריפטים. דריפטים. ורק דריפטים. זה פשוט, זה מעצבן כזה, שזה רק, שזה הדבר היחיד שמעניין אנשים פה בקהילה. ואם זה לא דריפטים, אז זה פשוט דרג. כמה כוחות סוס יש לרכב, כמה מהר הוא מאיץ, כמה מהר הוא זה. זה נחמד והכל, אבל זה מעצבן אותי שזה הדבר היחיד שמעניין אנשים בקהילה. ואני באמת הייתי רוצה לפתוח את התחום הזה לעוד אנשים. לא, רגע, התבלבל. כאילו גם לפתוח את התחום הזה לעוד אנשים, אבל הייתי רוצה לפתוח את התחום הזה מעבר לאסטו, פורצה וקאריקס דריפט. הייתי רוצה שזה, בואו נתפרץ הכביש, בואו נתפרץ הכביש! אוקיי, עברנו את זה. הייתי רוצה כאילו להראות לאנשים שהז'אנר הזה הוא הרבה הרבה יותר ממשהו, בין אם זה Need for Speed, מרדפי משטרה ב-Need for Speed. אנשים לא מבינים אפילו מה הכיף ב-Need for Speed. אנשים אומרים לי ש-Need for Speed זה חרה. Need for Speed זה לא חרה, אוקיי? אני לא אומר את זה רק כי זאת סדרת משחקים אהובה עליי ever, אוקיי? אני לא אומר את זה רק בגלל זה, אני אומר את זה כי ג'ניטי, הסדרה הזאת מציעה כל כך הרבה, אין כמעט דבר כזה ב-Need for Speed שני משחקים שהם דומים. אפילו אם נגיד תסתכלו על Underground 1 ו-Underground 2, אפילו שהם תחת אותו סאב-סיריס, אתם יודעים, Underground
אנדרגרונד 1 ואנדרגרונד 2 הם שתי עולמות שונים, ואני לא מדבר רק מבחינת המפה, אני מדבר מבחינת העובדה שאנדרגרונד 1 הוא משחק אנדרגרונד רייסינג לינארי עם קריירה מהירה, ואנדרגרונד 2 הוא פי 10 הרבה יותר עמוק עם עולם פתוח ואתם צריכים למצוא חנויות ברחבי העיר ואתם מקבלים ספונסרים והספונסרים האלו נותנים לכם חסויות ועוזרים לכם להיכנס לטורנירים ונותנים לכם כסף ואתם עושים בשבילם כל מיני חוזים עם עם צלמים של של מגזינים שאתם שמים את הרכב שלכם לצילומים של מגזינים ואתם צריכים להגיע עם הרכב לכל מיני ספקים מסוימים נגיד שיהיה לכם 6 רייטינג סטארטס לרכב שלכם כדי שתוכלו לצלם את הרכב במגזין הספציפי הזה שהספונסר שלכם רוצה כל מיני דברים כאלה, כאילו אנדרגאונד 2 הוא פשוט לקח את כל מה שאנדרגאונד 1 עשה ועשה אותו פי כמה וכמה יותר גדול פי כמה יותר טוב זה כבר דיבייטבול כי מצד אחד אנדרגאונד 2 מציע הרבה יותר והוא באמת הרבה יותר טוב על הבסיס שלו מצד שני הוא גם הרבה יותר ארוך, הרבה יותר גריינדי, הרבה יותר איטי, הרבה יותר חונק אז כאילו זה גם מוריד לו קצת מהזה. אנדרגרונד אחד הוא יותר מהיר, אתה נכנס, אתה עושה מרוצים, הכל שם לינארי, הכל שם זה צמינים, אין עולם פתוח, אז זה פשוט עובר ממרוץ, למרוץ, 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 הכל מהיר מאוד. אוי מיי גאד, ראיתי אותו במראה ולא הספקתי לברוח. אופסי, גרבתי שם בתאונה. סורי. נכנסתי עכשיו פתאום לדבר על אנדרגרונד 2, אני נכנס, רציתי... אז... בואו נחזור לנושא, אז אני רוצה לדבר על זה, אני רוצה באמת לחשוף, אני מאוד הייתי רוצה שהערוץ שלי, שהייתי יכול להשתמש בערוץ שלי כדי לחשוף את הז'אנר הזה של רייסינג גיימס למעבר למה שאנשים מכירים אותו בארץ. עכשיו, מעבר לפורצה, אסטו וקאריקס. מעבר לשלושת המשחקים האלו, שאלה כאילו, אלה המשחקים ששולטים בארץ. טראקמניה. אנשים בארץ איך הם מכירים את סדרת משחקי טראקמניה? בכלל טראבק, אם אתם אוהבים לעשות את ה... יש את המרוצי סטנט ב-GTA Online? אם אתם אוהבים מרוצי סטנט ב-GTA Online, בכלל דינק, תנסו טראקמניה. זה אותו קונספט, זה מרוצי סטנט על סטרואידים. מכוניות שמגיעות ל-700 קמ"ש, מסלולים עם פניות חדות, אתם צריכים רפלקסים מטורפים בשביל להצליח אותם, זה הכל שם trial and error, וזה כל כך מספק. וזה כל כך מספק, ואתם יודעים מה, אפילו לא הייתי אומר שיש משחק גרוע בסדרה, אפילו טראקמניה 2020 שהוא כאילו subscription based game כזה, הייתי אומר אפילו תורידו את הגרסה החינמית של טראקמניה 2020, רק בשביל לנסות ולהבין את הרעיון, ואם אתם אוהבים, אז לכו ותנסו את אחד מהמשחקים האחרים, תורידו טראקמניה ניישנס, או שתקנו טראקמניה 2 או את טראקמניה טורבו. אפילו שאנשים לא אהבו את טראקמניה טורבו, אני אישית מאוד אהבתי את טראקמניה טורבו. אני חושב שהוא עשה משהו מאוד מאוד מעניין עם הקונספט של הסדרה, שהוא מאוד כזה, הכל פסטיבלי, הכל שם עם צפלינים וניאונס, והכל שם נראה תידני כזה, ואני אישית מאוד אוהב את הווייב של טראקמניה טורבו, וגם מבחינת פיזיקה ומבחינת הגיימפליי של טראקמניה טורבו, אני חושב שהמשחק הזה סוליד לגמרי, והעובדה שהוא בכלל זה גם הטראקמניה הראשון שיצא לפלייסטיישן ולאקסבוקס, זה גם מוסיף לו עוד, יודעים, לא לכולם יש מחשב שיכול להריץ טראקמניה, אז תמיד אפשר לקנות את טראקמניה טורבו לקונסולות, זה קיים. אז באמת, אם אתם אוהבים את מרוצי הסטאנט ב-GTA, נסו טראקמניה, זה אותו קונספט אבל על סטרואידים, זה פשוט אותו קונספט פי 3-4 יותר מהיר ויותר מאתגר ופשוט משחק כיפי, אם אתם אוהבים את הסגנון הזה של המרוצים. אם אתם אוהבים נגיד משחקים יותר ריאליסטיים, אז עוד פעם, מישהו יותר מהסטו קורסה. יש את פרוג'קט קארס 2, לא 3, 2, 3 הוא סימקייד, אבל 2 הוא סימולטור. יש את גרן טוריזמו שהוא גם ברמה של סימקייד, אבל אם יש לכם פלייסטיישן 4 או 5 אז תקנו את גרן טוריזמו 7, אני אומר לכם, אם אתם אוהבים משחקים ריאליסטיים, בעיקר אם יש לכם גם הגה אגב שמתחבר לפלייסטיישן, תקנו את גרן טוריזמו 7, אתם באמת, אם אתם אוהבים סגנון כזה של משחקים, אפילו לכו תראו את הסרטון שעשיתי על גרן טוריזמו 7, אולי זה יעזור לכם לגבש דעה על המשחק אם אתם בקטע, באמת שזה משחק מעולה,
באמת, בעיקר עכשיו, בטח הרבה אנשים שמעו על כל הבלגן שהיה עם ה-updates ועם ה-payouts וזה, הם סידרו את כל הבעיות האלו. הם סידרו את כל הבעיות האלו, לא קשה להרוויח כסף במשחק, אתם יכולים לעשות... אם אתם יודעים מה אתם עושים, אתם יכולים לעשות למעלה ממיליון, למעלה ממיליון וחצי דולר בשעה במשחק, שזה סבבה לגמרי. זה סבבה לגמרי, רוב הרכבים לא עולים יותר ממיליון במשחק, הרכבים שעולים למעלה ממיליון אלה רכבי היי רולר שבדרך כלל אתם לא בהכרח חייבים אותם, אלא אם אתם ממש רוצים את הרכב, את איזשהו מהרכבים הספציפיים האלה, אתם יודעים, דרך המכונית ישנות כאלה שזה נטו לקולקשן ואתם לא באמת הולכים להתחרות איתם יותר מדי, אבל אם אתם נגיד מחפשים עכשיו לקנות, לא יודע, מרצדס SLR מקלארן או מזדה RX-7, אתם לא צריכים לחוש את החיים שלכם בשביל להשיג את הרכבים האלה, רוב הרכבים האלה לא עוברים את המיליון, רוב הרכבים האלה גם לא עוברים את החצי מיליון למעשה. זה כאילו, זה סתם ככה, זרקתי טיפה על הנושא של גרן טוריזמו. אז באמת, הייתי מאוד מאוד רוצה שהערוץ שלי יצליח לקדם את התחום הזה. אני לא יודע, אולי יש איזה יוטיובר שעוסק ברייסינג גיימס שהיה רוצה לעשות שיתוף פעולה? אני לא יודע, אני זורק את זה לאוויר, אין לי מושג, אני לא יודע, אולי יש מישהו כזה, אולי יש מישהו בארץ שעוסק במשחקי מרוצים שגם מנסה להגדיל את הקהילה ומחפש אנשים לעשות איתם שיתוף פעולה. אני פתוח, אם זה משהו שיעזור לקדם את התחום הזה בארץ, את התחום של משחקי מרוצים, I'm all for it. בעיקר אם זה יעשה, בעיקר אם זה מקדם את זה מעבר לפורצה הסטו וקאריקס. אני התחלתי לדבר מזה שהערוץ שלי מת לחזון שלי של הערוץ. זה באמת, אבל זה באמת החזון שלי לערוץ. זה באמת מה שהייתי רוצה שהערוץ שלי יצליח לעשות, לקדם את התחום הזה. וזה פשוט בלתי אפשרי לעשות את זה כשהערוץ שלי מת לחלוטין. ובאמת הייתי רוצה שהערוץ שלי יצליח לצאת מהלופהול הזה שהוא תקוע בו ולהתקדם הלאה. הבעיה היא שאני יודע שלא שווה לי להשקיע נגיד עכשיו בסרטון, לא יודע, נגיד אני רוצה לעשות עכשיו סרטון, לא יודע, נגיד טסט דרייב סולר קרון יוצא. אוקיי? טסט דרייב סולר קרון יוצא, משחק שיש עליו הייפ, לפחות בחול יש עליו הייפ בארץ, אני לא חושב שכל כך שמעו על סדרת טסט דרייב, אבל בחול יש על המשחק הזה הייפ, וגם אני מחכה לראות מה המשחק הזה באמת יהיה ומה הוא יציע בסופו של דבר. ואני יודע בראש שכשהמשחק יצא, בין אם הוא יהיה טוב לבין אם הוא לא יהיה טוב, אני יודע שלא משתלם לי לעשות סרטון על המשחק הזה שמדבר עליו, כי הוא פשוט לא יצליח. לא ישתלם לי להגיד אחרי שהמשחק יצא, לשחק בו ולעשות עליו ביקורת, לשבת, לא יודע, שבועיים או שבוע וחצי בשביל לעשות ביקורת על טסט דרייב סולר קראון, רק בשביל שהסרטון הזה יזכה ל-300 צפיות מהכמה אנשים שאשכרה היה אכפת להם מהמשחק הזה. אני לא באמת אקדם משהו, אני פשוט בזבזתי לעצמי את הזמן, לדעתי לפחות, זה פשוט בזבוז זמן. זה מאכזב אותי, זה מאכזב, הנסיעה אקסלנט, אהבתי. אוקיי, סבבה, זורם לי. אני לא אתחיל עוד נסיעה, אני סתם אצא ואסתובב פה בצורה רנדומלית ברחבי המפה עד שאני לא יודע, עד שנסיים פה או משהו. לא יודע, מאוד מאוד הייתי רוצה להצליח לקדם את התחום הזה בארץ, מעבר למה שפופולרי. אני לא אתחיל לדבר על איזה עוד בעיות יש לי עם זה. אני חושב שדיברתי על הבעיה העיקרית שלי מקודם, עם הנושא של אנשים אכפת רק מדריפטים ודרג. זאת הבעיה העיקרית שלי עם הקאר קולצ'ר בארץ, אבל... כן, אין לי יותר מדי מה להוסיף, כי אמרתי את זה כבר איזה 10 פעמים, אני גם לא הולך לנסות לצאת מפה עם כל הפקק הזה. אני חושב שאנחנו נסיים את הסרטון פה אוטוטו, אז אני כבר אשאר פה בחנייה, אבל אני פשוט
אסיים להגיד את מה שיש לי להגיד. בוא פשוט נחנה פה, נשים בלם יד ונכבה את המסעית, שלא, שלא תעשה לי רעש. אז כן, כבר שמעתי כבר איזה מיליון פעמים, אני מאוד הייתי שמח להצליח לקדם את התוכן הזה בארץ, לקדם את התחום הזה בארץ. וזה פשוט, אי אפשר לעשות את זה כשהערוץ שלי מת. אי אפשר, זה פשוט בלתי אפשרי לצערי הרב לעשות את זה כשהערוץ מת ככה. ומאוד הייתי רוצה שהערוץ יצא מהבור הזה, ושהוא יתחיל לקבל יותר צפיות על כל סרטון, ושאני אשכרה יוכל לקדם את התחום הזה, שאני אוכל לעשות סרטונים על משחקים. ואתם יודעים, עכשיו עולה לי איזה משהו. עכשיו נזכרתי באיזה משהו. עשיתי איזה שני לייבים לפני כמה ימים. אחד עשיתי על גרנד טוריזמו 7, ואז החבר'ה מהסרבר יורוטראק, סימולטור של גיימרז ישראל, גררו אותי לשחק איתם יורוטראק. והשני הגיע על פורצה הורייזן 5. וזה מצחיק, יש איזה מישהו שכל הזמן מנג'ס לי בדיסקורד בפרטי שהערוץ שלי מת בגלל שאני לא משחק דברים פופולריים, בגלל שאני לא משחק פורצה, בגלל שאני משחק בגרנד טוריזמו, בניד פור ספיד, במקום בפורצה. וזה מצחיק, כי הלייב שעשיתי על גרנד טוריזמו 7 ויורוטראק סימולטור הצליח יותר מהלייב שעשיתי על פורצה הורייזן. פורצה הורייזן זה כאילו המשחק היותר פופולרי, זה המשחק שאמור לגרור יותר אנשים, זה המשחק שאמור להיות הרבה יותר מצליח. אבל הלייב שעשיתי על גרנד טוריזמו ויורוטראק הצליח יותר מהלייב שעשיתי על פורצה הורייזן 5. זה פשוט מצחיק אותי, כי הוא כל הזמן בנג'ס לי, תעשה לייב עם דברים פופולריים אם אתה רוצה שערוץ שלך יצליח, והנה עשיתי משהו על משהו פופולרי, והוא פחות הצליח מאשר המשהו הלא פופולרי במרכאות. זה פשוט מצחיק אותי, זה פשוט עכשיו פתאום נזכרתי בזה. זה פשוט מצחיק אותי מאוד. אם אתה צופה בסרטון הזה, אז by the way, אולי תפסיק לנג'ס לי לשחק בפורצה, בעיקר עכשיו כשאתה מבין שזה לא בהכרח מה שיגרום להצלחה. אני לא יודע, אין לי יותר מדי מה להוסיף, אני אמרתי את כל מה שיש לי להגיד. אני לא אחתוך יותר מדי, אני מצייר אם נגיד אולי שמעו טיפה רעשים מחוץ לחדר שלי, לא יודע, דלתות נסגרות, נפתחות, צעדים, טלוויזיה, משפחה, אני לא יודע, מה אני אעשה, אני לא לבד בבית, אין לי מה לעשות, יש לי משפחה בבית. אני לא גר לבד. אגב, אם אתם שואלים, המסעית הזאת זה מוד, הסקניה הזאת זה מוד, היא לא קיימת במשחק הרגיל, היא לא קיימת בגרסה הרגילה של יורוטראק. אולי אפשר לראות את זה, נגיד הטקסטורה של המנוע, אתם רואים כאילו את הטקסטורה של הצבע היא טיפה כזאת, כאילו המטריאל הוא קצת זז כזה, כאילו רואים עליו פליקרינג טיפה, אבל בסך הכל אני מאוד מאוד אוהב את המסעית הזאת. וזהו, אני חושב שפה אני אסגור את הסרטון הזה, אפשר לקרוא לזה פודקאסט, אולי... יודעים מה? יאללה, פאק איט, אני, יאללה. מחיים את מזלים באירופה תחת שם חדש, שיחת חולין. זה שיחת חולין פרק אחד. Let's roll with it. שיחת חולין פרק אחד, נאמבר אונו. יאללה, אולי נתקדם מזה, אני נמצא עוד נושאים לדבר עליהם, אז אנחנו נעשה עוד דברים כאלה, אני נמצא נושאים, או שאתם תציעו לי נושאים בתגובות, ואני אעשה להם עוד סרטונים, שאני משחק ביורוטראק, או לא יודע, כל משחק אחר של נהיגה, ותוך כדי אני מדבר על נושאים, תוך כדי אני אעשה פודקאסט, וזה יכול להיות מגניב, אולי בעתיד אני גם אביא כמה חבר'ה, אולי אני אביא מישהו, ואז נהיה נגיד בקונבוי, ביורוטראק, וניסע ביחד, ותוך כדי שניסע ביחד גם נדבר על נושאים ביחד, ונגבש דעות, וזה יכול להיות מעניין. זה יכול להיות מגניב. האמת שזה רעיון שאפשר לקחת אותו להרבה הרבה הרבה מקומות, בעיקר עכשיו כשיש את הקונבוי ביורוטראק, אז אפשר נגיד להביא איזה מישהו, לא יודע, אולי שעי ירצה, Games SL, מי שזוכר, אולי הוא ירצה, או שאולי, לא יודע, להביא מישהו רנדומלי, אולי אחד מהחבר'ה, מהסרבר של הגיימרז ישראל של יורוטראק. שאגב, אם אתם לא נמצאים בו, יש לנו קהילה של יורוטראק סימולטור, אם אתם שחקני יורוטראק ואתם אוהבים את המשחק ואתם מחפשים אנשים ישראלים לשחק איתם, או שאתם סתם מחפשים קהילה של זה, יש לנו את הסרבר של גיימרז ישראל שאנחנו מריצים אותו כבר, כמה? עוד מעט שנה? אנחנו מריצים אותו כבר מעל חצי שנה.
אנחנו מריצים אותו כבר מעל לחצי שנה, ויש לנו אחלה קהילה, יש שם אחלה חבר'ה, יש שם אחלה צוות. אנחנו כל הזמן מעדכנים שם על דברים חדשים שמגיעים למשחק, אנחנו... אגב, לא רק יורוטראק, גם אמריקן טראק, הכנסנו גם את אמריקן טראק סימולטור למשחקים, יש גם שחקני אמריקן טראק סימולטור, גם מוזמנים. Go for it. אני יודע, זה כזה פרסום עצמי לקהילה שאנחנו מריצים של גיימז ישראל, אבל למה לא? למה לא? עשינו סרטון שקשור ליורוטראק סימולטור, אז למה לא? בואו נזרום עם זה. בואו נזרום עם זה. זהו, אני אסגור את הסרטון. כבר 11:15. כשאני מקליט את זה לפחות. השעה עכשיו 11:15 בלילה. וזהו. אני מאוד מאוד מקווה שנהנתם להקשיב לי, מדבר על הערוץ שלי ועל זה שהוא מת ועל מה הייתי רוצה שהערוץ הזה יהיה. אני יודע, זה מאוד כזה, זה מאוד קלישאתי לעשות את הפודקאסט הראשון שהוא מדבר על יוטיוב. אני לא היחיד שעשה את זה, את האמת. היה, איך קראו להם? פודקאסט האשכנזים? עם גיא אסלנוב, ומי יודע, היה שם דפי, נראה לי, היה שם, וכל מיני כאלה. אז נראה לי גם הפודקאסט הראשון שהם עשו שם, הפרק הראשון שהם עשו שם, גם דיבר על יוטיוב, והיה גם, נראה לי, את הפודקאסט של נייט דה מייט, הוא היה עושה גם פודקאסטים, הוא עשה, נראה לי, זה 3 פרקים, ואחד מהם הוא הביא את ספייסי קראפ, זה היה עם כל הדרמה של ספייסי קראפ, זה 2017, זה ממש אחורה ממזמן. אני חושב שגם הוא עשה כאילו בפרק הראשון של הפודקאסט שלו שהוא דיבר על יוטיוב. אז כאילו גם אני בפרק הראשון שלי של הפודקאסט אני מדבר על הערוץ שלי ועל יוטיוב וכאלה. זה פשוט מצחיק שכל יוטיובר ישראלי כמעט שמתחיל פודקאסט בפרק הראשון שלו מדבר על יוטיוב או על הערוץ שלו, על דברים מהסוג הזה. זה פשוט מצחיק כזה. בכל אופן, כן, אני גורר אתכם כבר יותר מדי זמן פה בסיום הזה, אז אני פשוט אגיד לכם תודה רבה על הצפייה. אם אתם רוצים שאני אעשה עוד כאלה פרקים של שיחת חולין סלש מטיילים באירופה סלש לא יודע כבר, אז תיתנו לייק שאני אדע. אני לא אוהב להגיד לאנשים לתת לייק, אבל תנו לייק אם אהבתם. תרשמו לערוץ בחיית, אני רוצה להגיע ל-10,000 סאבים, לפחות להגיע ל-10,000 סאבים בחיית דינק. וזהו, אנחנו נתראה בפעם הבאה מתי שזה יהיה. יאללה ביי.